שלום, אני ורדה גנזח, כותבת, משחקת, מספרת, כותבת ספרי ילדים, ספרים למבוגרים שיוצאים גם לעולם הרחב. רוצה לספר על סיפור התאהבות מהגלגול הקודם. רגע מטלטל אחד בחיים אה, לילדות, לפנות לילדות. בצעירותי, כשלמדתי בבית ספר, הייתי בחיטה ג' או ד'. חזרתי יום אחד מוקדם הביתה, מבית הספר כי הרגשתי לא טוב, אז עוד נתנו לתלמידים ללכת לבד הביתה. אמי, שהיה לה גן פרטי, כשאני חזרתי באותם רגעים, ראיתי אותה מוציאה, היא יורדת עם ילדי הגן לגינה, ולפתע, מרחוק אני רואה שהיא מרימה אבן גדולה, חלילה לא להשליך על הילדים, וזורקת, כשהתקרבתי, ראיתי היא זרקה על נחש שחלף. והרצון להציל את הילדים או למנוע מהם איזשהו נזק, זה מה שגרם לה לקחת את האבן ולזרוק. כעבור כמה ימים, כשחזרתי לבית הספר, כי חליתי, ביקשו שאני, נתנו לנו לכתוב חיבור על, אני לא זוכרת באיזה נושא, במי, באיזה תואנה, ואני כתבתי את החיבור, ש... את מה שראיתי, וזה היה, רוצצה גולגלתו של נחש. ואני מדברת או על כיתה ג' או כיתה ד'. החיבור הזה עשה אה, הדים מאוד גדולים בבית הספר, מכיוון שאף ילד בגיל הזה לא משתמש בביטויים הללו. ואני זוכרת שכל כך הרגשתי מלאת גאווה כשקראו להורים שלי כדי לספר להם ששולחים אותי לחוג לכתיבה בחיפה. ידעתי שאני כותבת תמיד, אבל ידעתי שגם יש הערכה לזה. אולי ככה איזו אנקדוטה להוסיף, ממני לא יכלו להעתיק שיעורים כי השתמשתי בשפה כזו שמיד היו יודעים ש... שממים מעתיקים. אז זה היה איזשהו באמת רגע שגרם לי להרגיש טוב טוב עם עצמי לגבי הכתיבה שלי, שאני חושבת שאז אז היא לא נבטה, אבל היא הנץ וניצנים. אז אתה שואל אותי איך, איך באמת התחלתי לכתוב את הרומא למבוגרים ומה הוביל אותי לאיטליה. איטליה הובילה אותי, כפי הנראה. כבר בילדות הייתי מקבלת הבזקים, מראות, ריחות, מקומות, אפילו אה, חוויתי מתכונים שפתאום הגיתי אותם בלי לדעת מהיכן. ואני באה מבית טוב, אבל לא מבית נפלא שהעניק לנו המון, הקשבה, תרבות, חינוך, אבל לא נסענו בילדותנו ולא ראינו ולא, ולא ראיתי אה, אה, שום מדינה מחוץ לגבלות ישראל. הבזקים שהלכו ובאו, אני תמיד אומרת, אם הם באו, למה הם לא נשארו מראות, ואני לא מדברת על חלומות, לא רק בחלימה, אלא ממש גם בעירות. הייתה מין זיקה כזו מבחינתי עקב מה שחוויתי. בילדות ניסיתי לספר הלאה למבוגרים שהייתי, כמו כל ילד. זה לא כל כך התקבל בהבנה, שוב, למרות שאני באה מבית שהוא בהחלט תרבותי, ו... Uh, מבין וכולי. אני פתרתי לי את הבעיה. אני התחלתי להעלות את הדברים במכתבים, בכתיבה לחברות. Uh, עשיתי את זה מספר שנים בילדות, ואתה יודע, השנים עוברות, uh, מתגייסים לצבא, uh, תמיד זיקה לאיטליה, תמיד פותחת אטלס כדי לראות מקומות ולדקלה ממש את המרחקים אפילו. Uh, מין, מין נטייה כזו, אני מגדירה את זה כזיקה עמוקה. וכשהתאפשר לי, קמתי ונסעתי. וכשאני אומרת שהתאפשר לי, כשהחלטתי שהחיים מזמנים לי משהו, אני לוקחת אותו. ולא אפרוס כרגע איך התאפשר לי לנסוע, אבל דווקא כשהיו לי כבר ילדים, כן? קמתי ונסעתי לאיטליה לטיול מאוד מעניין. ונסעתי, ושם התגלו לי דברים, ש... תשובות שחיפשתי בעצם, ועליהם אחר כך כתבתי. בהיותי באיטליה, בטיול של שוחרי אומנות, שהייתי האדם מספר 13, שחיפשו אותו. חבורה שהתארגנה לטיול, והטיול לא יצא לפועל בחברה מסוימת, וביקשו בחברה אחרת, ואז פרסמו בעיתונות, ואני הצטרפתי אליהם. אגב, הם היו רופאים ואחיות, ואני המורה לאומנות, הם ידעו הרבה יותר ממני, אבל בכיסי ובמטלטלה היו את כל התרופות שאפשר לקחת לטיולים. כהרגלי אני גם מטיילת מחוץ לקבוצה כשבבוקר קמים מוקדם ויוצאים ואני יוצאת ככה לבדוק עוד דבר מה וכשהייתי בעיר מסוימת בסטרזה, לא יודעת אם הרבה אנשים מכירים בצפון איטליה נמשכתי לבית אחד והוא מופיע על גב הספר הרומן שפורסם בעברית לאחר מכן עמדתי שם ולא יכולתי להינתק מהמקום ידיי נצמדו לשער וראיתי מראות, הרגשתי, פשוט ראיתי את עצמי כילדה. אתה יודע מה? אל תיבהל. זה מראות מגלגול קודם, ואני בטוחה בכך. כי בניסיון לאבד את הפרטים, כשחזרתי ארצה, התחלתי לעלות את זה על הכתב, ולא חשבתי שאני מוציאה ספר ולא התכוונתי להוציא ספר, כאילו לא הייתי שם. אני מקווה שלא אזיל דימה כעת מהתרגשות, כי בכל פעם שאני מדברת על זה, או בכל פעם שאני קוראת את הספר שכתבתי, זה קורה לי, לעומת סופרים אחרים שלא מתעסקים עם הספרים שלהם כל כך אחרי שהם מוציאו אותם לאור. זה קרה לי בעוד כמה מקומות, ואני די שמחה שלא הלכתי לבדוק את מצבי לחזור בגלגולים. הרי יש אנשים שמתעסקים עם זה. כי אני לא רוצה לצאת מהמצב שהגעתי אליו ושהרגשתי אותו. אבל בניסיון לאבד את הפרטים, כתבתי, ההבזקים והמראות לא הפסיקו אחרי הביקור שלי באיטליה. הם המשיכו והמשיכו לילות וימים, ולעזור לעצמי כתבתי את הספר. אבל כמורה לאומנות, טיבלתי אותו באומנות איטליה, וכשהבנתי שאני כותבת ספר, שילבתי אותו בחיים שלי. בעצם עשר שנים כתבתי אותו וחייתי בשני מישורים. במישור של הסיפור, תוך כדי כתיבה ובחיים העכשוויים, הארציים. בשלב מסוים בספר נעשיתי סופרת שמשלבת את הדברים ביחד. ככה שמי ששואל אותי מה אמת ומה לא אמת, אני תמיד אומרת, הכל אמת. חלק קרה בגלגול קודם וחלק קרה עכשיו. אהבה גדולה, אהבה לבן זוג שמסופרת בספר, אהבה מאוד גדולה שחוויתי אותה תוך כדי הכתיבה, שוב. זה בעצם הדבר שהכי מרגש אותי, אם כי אני חייבת לומר שאני מרצה, מזמינים אותי להיפגש עם קבוצות של מבוגרים ואני מרצה על הספר. ובכל פעם אני גם בוחרת לפי קהל היעד שאני יודעת שאליו אני באה, אני גם מכינה את עצמי עם קטעי קריאה שאני מתבלת את ההרצאה. וכמו שאמרתי קודם, יש סופרים שלא מתעסקים עם הספרים שלהם לאחר כתיבתם. אני לא נלעית ולא נמאס לי, וכל פעם שאני קוראת אני מתרגשת מחדש. זה גם מזילה דמעות במקום שצריך. <אז> אני גם אומרת שלו זה הספר האחרון ש... שכתבתי, שאכתוב, דייני. אני אדם עם שתי רגליים יציבות על הקרקע. אני מתכננת בכבידה כל מהלך שלי. אני בודקת, אבל, אי לכך, <laughs> אני מלאה בחרדות. כשאני צריכה לתכנן איזשהו, איזושהי יציאה מהבית, אני חושבת שלו יכולתי לצייר, אז המראות שלי היו כמו ציוריו של סלבדור דלי. אני חושבת שיום אחד אני אוציא ספר רק על מראות וחרדות שחולפים בראשי.